לי תשובה מעניינת של המשרג פייבל פרנק. כתב אותה לפני 50 שנה בערך, תפשין למד, יותר מ-50 שנה, כבר 54 שנים. מדבר שם לגבי מצוות תקיעת חצוצרות. היא נוהגת בזמן הזה, והם חייבים אותה בכל שרה, רק בית מלחמה, יש לו שם תשובה ארוכה. תוך הדברים, מביא ספרי. הספרי אומר ש... והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם לגבי החצוצרות. כתוב בספרי ש... שאם אתם יכלתם לעשות חצוצרות ולא עשיתם חצוצרות, אז מעלה לכם הכתוב כאילו לא נזכרתם. הוא מביא שם תוספת מעניינת מיאלקוט. אני לא ראיתי את היאלקוט, אבל אני מצטט לכם את זה ממנו. אני מראה את היאלקוט, אני אוכל לצטט את זה כבר מיאלקוט ישיר. בכל אופן, אז ביאלקוט שימוני, אז... נצטטי את היאלקוט, קוראים לי את היאלקוט שימוני. אז הוא אומר, הוא מביא שם ככה, ש... וכי החצוצרות מזכירים, ועל הדמים מזכירים, שנאמר כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת הנביא. אז הוא אומר שאם... באמת הדמים הם מזכירים, אבל אם לא עושים חצוצרות, אז הדמים לא נזכרים. כך הוא כותב שם. ככה יעקוט עונה. אז הוא מביא שם שתי פירושים, מה פירוש דמים? פירוש אחד, זה הדם של האנשים שנשפך במלחמה. ופירוש שני, שזה הדם של הקורבנות. אני חושב שלפירוש השני יש ראיה, ממזמור שנהוג לומר כל יום בתפילה. יענך השם ביום צרה. אומר הפסוק, יזכור כל מלכותיך, אבל אותך את זה שני סלע. כלומר שהזיכרון מתבטא על ידי הקורבנות. זה לא ראייה, בגלל שיש זיכרון גם בזה, גם בזה, זה לא, לא ראייה. אבל אני חושב ששני הפירושים באמת מקומם נכון. וזה דבר שצריך להתבונן בו מאוד, שבאמת אדם היחיד שצריך להישפך, אדם של קורבנות. אם אנחנו מקריבים קורבנות, תמיד ששחר, תמיד שבין הארבעים, קורבנות המוספים, היום בתומעה, זה מה שאנחנו יכולים לעשות, עזרת השם גם יהיה טהרה, יהיה את הדם של הקורבנות הרגילים שלנו, דם הנדרים ונדבות, שיש את הדמים האלו, לא צריך דמים אחרים. אם אין דמים של קורבנות, יש כפרה נוספת. כתוב שדוד המלך, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, דמים רבים שפכת ולכן אתה לא תנית במקדש. אז המדרש שואל אותו דוד המלך, אז מה, זה לא טוב מה ששפכתי את הדמים? הוא אומר לו, לא, הדמים שאתה מקריב הם כמו עולות לפניי. אז יש שפיכת קורבנות, דמים של אויב, שזה בתרגום לקורבנות. אז יש אפשרות שנייה לדם של ריצוף. ולצערנו, לפעמים יש גם את האפשרות השלישית, שזה דם של עם ישראל שנשפך, כי דורש דמים אותם זכה, לא שכח צעקת הנביאים. ארנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום ונקם ישיב את שריו וכפר אדמתו עמו. גם הדמים האלו הם באים לכפרה לעם ישראל. אנחנו רוצים דמים אחרים, אנחנו רוצים רק לזכור כל מלכותיך ועולתך איזה שני סלע. אנחנו רוצים את הדמים האלו. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יראה את כל הדמים שנשפכו בחודש האחרון. יותר מחודש מאז שהיה חודש ויומיים מאז הטבח, רצח. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יראה את הדם ויכפר על הכל, ושהדם הזה יעלה לנו לזיכרון. ומהדם הזה שיעלה לזיכרון, אנחנו גם הדם של הקורבנות שיבואו פה יעלה לזיכרון. השוכן במקום הזה יברך את עם ישראל ויעלה לפניו לזיכרון כל הדמים שנשפכו. השוכן במקום הזה יברך את כל אנשי כוחות הביטחון שעומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון והנחל מצרים, ביבשה, בים ובשמיים, בכל מקום שהם, הקדוש ברוך הוא במקום הזה ישמרם ויצילם מכל מיני פורענויות, מכל האויבים העומדים עלינו,
ויצליחם בכל מלחמות, ידבר שנאינו תחתיהם, ויקוים בהם מקרא שכתוב כאדוני אליך, מתלך בקרב מחניך, לצילך, לתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש. והשוכן במקום הזה יחזיר את השבויים לבתיהם בשלום, ויתנם לרחמים לפני שוביהם, ויחזרו לבתיהם בשלום, בשמחה, וישלח רפואה שלמה לכל הפצועים במלחמה הזאת, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תודה רבה, בוא נתקדם.